והנה הבנות שטיפסו. קודם נתחיל עם צלמת דונדון. דונדון, מה יש לך לומר? מה? יש לך את המאוזניים? לא. לא. רגע, דנה, בואי ניתן ליובל. ראיתי מה? מעבירה ליובל. דנה. יובית. היי, למה היא לוקחת מים ואני לקחתי אחד? בטח, תקחי אותך. אבל צולם אותי. היי. למה עכשיו אוכלת עוד אחד? תראי. דונדון, מה, את סופרת לה אותם? יובית, מה יש לך לומר לכל אלה שנשארו בבית? זה טוב שהם נשארו. אני רוצה. תראי קצת. יובית, את פעם היית מודל. מה זה מודל? מודל? דוגמה. אוי. נו, אני קולה. אבל דונדון עלתה כמו גדולה, נכון דונדון?